תודה שרכשתם את צמיד הפלא של צ'ילמי. בתור התחלה ייכנסו לחנות האפליקציות ותורידו את אפליקציית צ'ילמי. תיכנסו לאפליקציה ותאשרו את השימוש בבלוטוס. הכניסו את מספר הטלפון שלכם להרשמה מהירה. לאחר מכן הכניסו את הקוד שקיבלתם בהודעה. בשביל לחבר את הצמידים שרכשתם, במסך הבית ייכנסו להגדרות ולחיבור הצמידים. הוציאו את הצמידים שרכשתם מהקופסה. ולחצו לחיצה ארוכה על המלבן כדי להדליק את הצמידים. ברגע שהבלוטוס קלט את הצמידים, יופיע המספר הסידורי שמופיע בגב הצמיד. בדקו שהמספר תואם למספר שמופיע לכם במסך. כדי לחבר את הצמידים, לחצו על חיבור. שם יופיע לכם גם כיוון הנחת הצמידים. שימו את שני הצמידים על הידיים בהתאמה. לאחר מכן, שימו אוזניות. ברגע שהכל מוכן, הגיע הזמן להתחיל. בסרגל באפליקציה, בחרו את מצב הרוח שלכם כרגע. גללו עד למטה, אשרו את תנאי השימוש ולחצו התחל. התרכזו בנקודה הירוקה המופיעה על המסך, ברטט הצמידים ובצלילים באוזניות. ברגע שסיימתם את הסשן, לחצו על סיום או סשן חדש אם אתם מרגישים שאתם צריכים זמן נוסף. בשביל להטעין את הצמידים, הורידו את הרצועה שבצד כפתור ההפעלה וקחו מתן עם חיבור ל-USB. לאחר מכן חברו את הצמיד לחיבור והטעינו אותו. ברגע שתחברו את הצמיד תופיע נורה אדומה. קבלת תוצאות אפקטיביות עליכם לעשות 3 טיפולים ביום לתקופה רצופה של 21 ימים.